עידו רוזנבלום ועדי אשכנזי, הטלנטים הכי נוצצים בלוח שידורי הקיץ של קשת, ויתרו על המזגן במונית של עידו ועלו יחד על הטוסוס של אשכנזי לטובת צילומי פרומו משותף. וואי וואי וואי, איך עם עידו? חבל הזמן, ירוסה עליו. הוא אמר לך עליי משהו? את איזה פייפייה? יש מתח מיני? כמובן, חייב שיהיה. היא מסכנה, אתה זה התעללות בה. למה? כי אתה יודע, אתה לא יכול לממש, כי מן הסתם אישה. לא, אין לה בן זוג. אין לה בן זוג. די, שקרה, אני תמיד עם בן זוג. לא, אין לה. נפרדו? אתה גומר אותה פה. הדלקת אותה. התרדה מינית בעבודה זה דבר שהוא היום רואים ושומעים עליו יותר ויותר, אבל אתה יודע, פה זה בכל זאת מצולם והכל, זה קצת מפתיע אותי שהוא הולך על זה. תטריד. אני לא תטריד, אבל אם הוא כבר מטריד, אז זה לא מטריד. למה בחרו אותך ואותה? כי זה נורא מגניב, עדי ועידו? כי זה ערב שאנחנו כנראה הולך להיות המונית, עדי ואז המונית. כאילו ערב ביחד של שתי התוכניות. אז אמרו מה נעשה, נעשה פה מוניטר. זה לא בגלל שזה הכיתה הטיפולית, כי תכף זה הכיתה הטיפולית, אתה והיא זה ביחד, זה ביי. זה סוג של ספסל אחר. טוב! בתך זה היה אמור להיות ציון שלום ואסי, כאילו עדי ציון שלום. כן, בכל מקום. ציון שלום ואסי, כן. לא, באמת, הם היינו אמורים להיות באותו ערב משודרים, כאילו, הישראלים ואני, וזה הכי לא התרבב, ציון, ציון אסי, שלום, עדי, זה... לא, היית רוצה להיות מזוהה עם, עם הקטע השכונתי יותר. הרמלאי, כן. מה? כבר בשבוע הבא יחזרו מונית הכסף, ומה זה השטויות האלה לעונה רביעית, וינסו לשחזר את ההצלחה של העונות הקודמות. תעבוד במה שאתה אוהב, אבל אין עבודה שמשלבת ים ועל האש. היית מתחלפת, נגיד, בתוכנית, שהוא יעשה מה זה שטויות, ואת מנהגת. אני הייתי לוקחת את התוכנית של המונית, לא הייתי נמצאת עוד מה זה שטויות, כי אני אוהבת. אבל התוכנית של המונית, מה זה בא לי לעשות אותה? כן. זה כיף. באת לעשות את זה טוב? חבל, הזמן. אני יכולה לעשות את זה מעולה, אני הכי מולטיטאסק, אני הכי כאילו גם לנהוג וגם לעשות תאונה בו זמנית. זה מוכרת את עצמך עכשיו. נגיד, האם את עולה למונית, במה היית נופלת? מה זה? אני עליתי למונית, מונית הקצב של אילנה ברקוביץ' בערוץ 24, ירדתי למטה, הרמתי יד לתפוס מונית מתחת לדירה, היא אספה אותי, זכיתי ב-6,400 שקל לכיסי, לכיסי! למה את מניאקית? למה את מניאקית? למה אתה נותן לה להיכנס למונית? היא התקשרה אליי ואומרת, אני צריכה, את האמת שהייתי צריך מישהו שינהג לילות. אני לא יכול לעשות הכל. הייתי צריך מישהו שיחלוק איתי בנטל, ואני חושב שאילנה היא הבחירה מעולה לדבר הזה. כן? כן, בטח. נספור את הכסף בנפיים. נגיד. נגיד. מצב היפותטי. נגיד. את ועידו, תעבדו גם ביחד. תעשו תוכנית. נו. מתאים לי. נו. זוג. זוג שדלוקים אחד על השני בטירוף. ולא יכולים להוריד את הידיים אחד מהשנייה, סתם כתסריט. כאילו אם תצטרכי לעבוד איתו, מבחינתך עירום, הכל עובד, כל מה שלא הסכמת עד היום, עובד. עם עידו, רק לעבוד צמוד.